תשע שנים. זה 3,000 ילדים, הקטמונים. משיכון ההתלפיות, מנווה יעקב. מי היה? אני, בקהילה, בקהילה, בתשע שנים האחרונות. תשאל אותה. את מי לשאול? תשאל אותה. את מי? אני לא מכיר אותך, אני נמצא בכל הקהילות, אני גר בקטמון ח'. מסע על גלגלים פשוט כי מסע בין כוכבים כבר תפוס. עושה רושם שככל שהחברה מתעוררת, המחאה שלה הופכת לקדימון לקראת המרוץ הפוליטי הבא. אני החלטתי לקום ולעשות מעשה. זה לא דבר קל. פוליטיקאים היום מסתכלים עליהם בצורה צינית, אבל אני חושב שהיום המאבק הוא פוליטי וצריך לדבר עליו. במצרים שלטונות ונשיאים נפלו בעקבות מהפכות, ואני חושב שהמהפכה הזאת תגרום לממשלה ולאנשים שיושבים שם מעט לחשוב על האזרח הקטן שבסופו של דבר מבלה פה ימים באוהלים ובחום ובתנאים הלא תנאים האלה שאני לא חושב שהיינו צריכים להגיע אליהם. נגד מה אתה מוחה ועל מה, ולאן פניך מועדות? לאן פניי מועדות? כמו שאמרנו, אנחנו רוצים דיור מורחב, שנוכל לחיות את החיים שלנו, חיים נורמליים, ושיהיה לנו, כמו שאומרים, שיהיה לנו את העבודה שנוכל להתקיים בכבוד, לגדל את ילדינו. הרבה מאוד תנועה יש במחאות החברתיות. צעדות, עגלות, גלגלים ומה לא. בינתיים לא, לא מנהיג פוליטי. ולריק הזה נשאבים בשמחה אנשים עם אג'נדה, אבל עם רצון פוליטי. אני חושב שאראל מסמל פה משהו מאוד אמיתי. די לו במה שהוא עשה עד היום עבור אראל מרגלית ומשפחתו, והיום הוא רוצה לדאוג לאנשים שבאמת המדינה מתבססת עליהם. בסיסמאות לא פותרים בעיות. לדעתי, להבעיר את המדינה, כן. לא צריך להכניס פה את השדים הדתיים ואת כל הסטיגמות. כולנו נלחמים ביחד, וזה מה שיפה פה במהפכה הזאת. אז תצטרפו.